אתם מאזינים לעוד סיפור מסיפורי אגדה בית סיפורי העם היהודי. מאת עמיתיה מספר. והסיפור היום הוא בואי ונרקוד. לפני הרבה שנים, בתקופתו של הבעל שם טוב, היו זוג שחיו די בסדר. לא היו להם ילדים, אבל הם היו שמחים במה שנתן להם השם. הבעל שבתאי היה כורך ספרים. אנשים היו מביאים לו ספרים שהכריכה שלהם הייתה ישנה או קרועה, והוא היה מכין לספר כריכה חדשה. שבתאי ואשתו ציפורה כיבדו מאוד את השבת. ביום חמישי כבר קנו את כל המצרכים לשבת. וביום שישי, בצהריים, הייתה ציפורה מכינה מטעמים, ושבתאי היה הולך לבית הכנסת, קורא שיר השירים ולומד משניות של שבת. כשהזכין שבתאי, עבודת הכריכה הייתה קשה לו לא יותר, ולוקחת הרבה יותר זמן. בגלל זה, הרבה אנשים לא הביאו לו ספרים לכרוך. שבתאי ואשתו הפכו לעניים. בכל שבוע היה מרוויח שבתאי מעט מאוד כסף. אבל בכל זאת, הם לא ויתרו על עונג השבת ועל קניית המצרכים ביום חמישי. שמרו כמה שאפשר מטבעות כדי שיספיקו לקניות השבת. יום שישי אחד לא הייתה לשבתאי שום פרוטה. הוא לא יכל לקנות שום דבר לכבוד שבת. זה גרם לו להיות עצוב מאוד. בכל זאת, לא רצה בשום פנים ואופן לבקש נדבות. אוי ווי ווי, מה אני אעשה? מה עם חלה? מה עם יין? אוי אוי אוי, איזה מין שבת תהיה לי. אמר שבתאי לציפורה. אני הולך לבית המדרש. אני אלמד שם, עד כניסת שבת. אולי זה יעביר לי את העצות. אל תהיה עצוב. אמרה לו ציפורה. אני לא יכול, זה ממש חסר לי. התראות. שבתאי הלך לבית המדרש, יושב, קורא ולומד עד זמן התפילה. הגיעה השעת ערבית של שבת, והוא התפלל והתאמץ מאוד להיות במצב רוח טוב. כשהסתיימה התפילה, הוא חזר הביתה מדוכדך מאוד. הנה, עכשיו אני אכנס ואראה שולחן ריק. אולי אפילו נרות לא יהיו. אך כשהוא התקרב לבית, הוא ראה שהבית מואר. או, הוא מואר יותר מהרגיל. נכנס הביתה, ולא האמין למראה עיניו. שולחן ערוך? חלות יין? ציפורה ניגשה אליו עם חיוך גדול. בוא, בוא, כבר מאוחר, תעשה קידוש. בסדר. שבתאי קידש על היין, אחר כך נטלו ידיים, ושבתאי נדהם לראות שתי חלות גדולות חמות וטריות. שבתאי ברך על החלות, בצע אחת מהן ונתן חתיכה לו וחתיכה לאשתו. אחרי שאכלה את החלה, הביאה ציפורה מהמטבח. מאכלים חמים עם ריחות נפלאים, והם סעדו ואכלו סעודת מלחים. אשתי, את חייבת לגלות לי. מאיפה היה לך כסף לכל זה? אתה זוכר את המהיל הראשון של סבתא שלי? לא כל כך. בכל מקרה... אמרתי שאם אין לי מה לבשל לשבת, לפחות אני אעשה ניקיון לשבת. ניקיתי את הבית וניקיתי, ואז הגעתי לארון שלנו. אז אמרתי, אני אנקה גם אותו. מצאתי את כל הבגדים, סידרתי אותם מקופלים, ואז נתקלתי במעיל הישן, וראיתי שיש לו כפתורים מזהב. מזהב? זהב של ממש. רצתי מהר לצורף, הצורף, ומכרתי לו את הכפתורים. ועם הכסף קניתי מצרכים לשבת. איזה יופי! הפכת אותי לשמח מאוד. אשתי אהובתי. מה לי? בואי ונרקוד. ושניהם קמו ורקדו ריקוד של שמחה לכבוד השבת. להתענג בתענוגים, ברבורים וסרב ודאגים. אחר כך האישה הגישה את המנה השנייה. הם אכלו אותה בשמחה, ואחרי שסיימו אותה, שוב קמו ורקדו ביחד. למחרת בבוקר, שוב הייתה להם סעודה מכובדת וטעימה לשבת, וכשסיימו לאכול את סעודת שבת בבוקר, שוב אמר שבתאי לציפורה. אשתי אהובתי, בואי ונרקוד. הם שוב קמו ורקדו ריקוד שמח ביחד, מודים להשם על הישועה ועל השבת. בסעודה שלישית, שוב שמח שבתאי על הסעודה, וכשסיימו לאכול, אמר לאשתו, אשתי אהובתי. מה? יש לך את כוח? בטח. אז קדימה, בואי נרקוד. והם שוב רקדו ורקדו. הם לא ידעו שבאותו הזמן, בכל סעודה וסעודה, בעיר מז'יבוז', ישב הבעל שם טוב, והרגיש גם הוא את השמחה של יוסף ואשתו. וכשהם קמו לרקוד, הוא צחק. שלוש פעמים צחק הבעל שם טוב בסעודה ראשונה, בסעודה שנייה ובסעודה שלישית. והתלמידים לא ידעו למה הוא צוחק. במוצאי שבת אספר לכם. אמר לתלמידיו, במוצאי שבת עלו הבעל שם טוב ותלמידיו על העגלה ונסעו אל הבית של שבתאי וציפורה. שבתאי סיפר לרב את הישועה והשמחה שהייתה להם בשבת. אתה מבין, הרב? איזו הרגשה נפלאה. השמחה הזאת הרימה לי את הרגליים לריקודים. אה, כל כך שמחתם את הקדוש ברוך הוא. עם השמחה שלכם. מה חסר לכם ואני אברך אתכם. דבר אחד חסר לנו. ילדים. ילדים. הרים הבעל שם טוב את ידיו ואמר לשבתאי וציפורה. אני מברך אתכם, שבעוד שנה יהיה לכם בנו. אמן. ברכתו של הבעל שם טוב התקיימה, ונולד בן לשבתאי וציפורה. בברית המילה הם קראו לו בשמו של הבעל שם טוב, ישראל, והוא גדל להיות רב חשוב, המכונה בפי יכול המגיד מקוזניץ. האזנתם לעוד סיפור מסיפורי הגדה, בית סיפורי העם היהודי, בשיתוף מרכז שזר והמשרד לירושלים ומורשת. לעוד סיפורים חפשו אותנו ביוטיוב ובספוטיפיי וספרו עלינו לחברים שיהנו גם הם. זה משמח אותנו.